יודע למי אני מתגעגע? אליך, אבא. הייתי זקוק למשהו שיראה לי את הדרך. כך נסחפתי למסע בשרשרת הדורות 4,000 שנה אחורה. לאן הגענו? מהרה אני רוצה, כדי לגבור את שרה אשתי. קיבלו אותי אל אבותיי במערה אשר בשדה המכפלה. בואו הצטרפו, עוד מעט יפתחו הדלתות. כשאין דרך, אין אחדות ואין משמעות, התוצאות קשות. אך דווקא באפלה חייבים לחפש את האור. פה קבורים האבות שלנו. לכן אנחנו מתעקשים וחוזרים לכאן. יגיע יום וגם ניכנס.